אנשי המחאה החברתית יוצאים לרחובות אחרי כמעט שנתיים של שקט יחסי. כבר באופן קבוע הם מפגינים מול ביתו של שר האנרגיה סילבן שלום על מה שהם מכנים כשוד הגדול של המאה ה-21. קרה למדינת ישראל נס, גילינו גז, את זה הם רוצים לקחת ולרפד את הכיסים של הטייקונים. הדבר הזה זה שוד, זה שערוריה, ואנחנו לא ניתן לזה לעבור. אנחנו כאן בשם כל אזרחי ישראל. לא נותנים את הגז לטייקונים! הוויכוח סביב הגז החל בשנת 2009, כאשר מצבורי גז גדולים התגלו במים הטריטוריאליים של מדינת ישראל. בעלי השליטה בקידוחים מעוניינים למקסם את רווחיהם המיידיים, וזאת על ידי ייצוא של הגז למדינות זרות. אך מנגד, ניצבים אנשי המחאה, הטוענים כי הגז שייך לאזרחים. לאור זאת הוקמה באוקטובר 2011 ועדת צמח, שמטרתה לקבוע מהו היקף הגז הדרוש לשימוש מקומי, מול האפשרות לייצא את הגז. אך פעילי המחאה פחות מרוצים ממסקנות הוועדה. אנחנו יודעים איך עובדות ועדות ממשלתיות. הן כמעט תמיד של אנשים איתם. זאת אומרת, יוזמים אותם מראש כדי להגיע למסקנה, ואז מציירים את הנתונים יפה מסביב. לפי הערכות של ועדת צמח, מדובר על כ-960 מיליארד מטרים מעוקבים של גז. מתוכם, המליצה הוועדה להשאיר כ-450 מיליארד מטרים מעוקבים לשימוש מקומי, בעוד ששאר הגז יופנה לטובת ייצוא. הרווחים הצפויים למדינת ישראל עומדים על כ-500 מיליארד שקלים, מתוכם 300 מיליארד שקלים כתוצאה מייצוא מיידי של הגז. אך מתחקיר שערכו אנשי מגמה ירוקה עולה כי ייצוא עתודות הגז של ישראל ישאיר אותה בעתיד עם הצורך לייבא דלקים אחרים מחול. אין ספק שזה הפסד, כי הייבוא במחיר הרבה יותר גדול, שהם מדברים על פי 4 או פי 5 אפילו מהמחיר של להשתמש בגז שיש לנו כאן היום. אנחנו כבר מגיעים לכמה גז יש. החישובים מראים כי ההכנסות שתשיג ישראל מייצוא הגז לא יחסו על ההוצאות שהיא תצבור מייבוא דלקים בעתיד, ונראה כי המשק הישראלי עלול להפסיד כ-600 מיליארד שקלים. מעבר לכך מסבירים הפעילים, לייצוא מצומצם של הגז יש יתרונות רבים. זה ישדרג דרמטית את איכות החיים של כולנו, זה יוריד פלאים בעקבות זה את יוקר המחיה, ויהיה כאן שפע. אנחנו לא רגילים לדמיין את עצמנו בשפע, זה נראה לנו משהו מהאגדות, אבל מגיע לנו. זה שלנו, זה של כולם. בינתיים, השפע היחידי שאנחנו יודעים עליו הוא שפע של גז, וההחלטה על כמות הייצוא תשפיע לבדי על כולנו.